ואז המושב שלי זה איזשהו אורגן בשבילי, אבל קהילה שיש כאן, מצומצמת בקטנה, אבל גם בעיקר במובן החברתי, הסופרווה כמו ממש משפחה שנייה. מאי ונותן היו כמובן הרבה יותר מחברים, הם היו באמת גם לפעמים יותר מאחים. A friend of mine told me that her neighbor told her that it never happened. שמענו את המוזיקה מבפנים וראינו את האווירה ואת האנשים שכל הצבעים והצלילים. ואני לוטן ומאי נכנסנו לתוך המסיבה. What is going on over here? Well, how are these people so beautiful? Just the energy of the Israelis. It's a different energy. You don't need to be on any type of drugs or alcohol to feel the vibe over there, the people. לאט לאט רואים פשוט אנשים מתחילים לרוץ מהמסיבה, ואנשים בפאניקה, ואנחנו מבינים שצריך עכשיו לפעול, כאילו, אוקיי, מה עושים? ואומר ללוטן ומאי, כנסו, בואו ניכנס, נמתין שמה. המיגונית היא מקום מאוד קטן. היא מתאימה לאולי 10 אנשים, אז כולם רוצים אוויר. נכנסים אחד על השני. הרגע הבא שאני זוכר זה כאילו מלווה בהרבה יריות, הרבה צרחות והרבה אימה. I started counting seconds in between each explosion. I counted 8 grenades. הוא פשוט ניסה לקום והתחיל לצעוק, לוטן, מאי, תעזרו להם. תפסתי לו את השיער, משכתי אותו למטה. שנייה אחרי זה היו יריות כבר, והוא רצה שיעזרו להם, והם כבר לא היו בחיים. וואלה, אם אני לא חוזר איתה, אז אין לי מה לחזור. Lotan, it's beautiful soul. He was on top of me for the entire 7 hours. I just held his hand. I kept saying thank you to him. Thank you for shielding me. Thank you for protecting me and that I'm sorry. אתה בא להיכנס, אתה רואה רק גופות. גופות בחוץ, גופות בפנים, אחד על השני. ובעצם תופס אותי הבחור עם האקדח, שהוא מוטי. והוא תופס אותי ואומר לי, אתה מצליח ללכת, הכל בסדר? זה לא כן. הוא אומר לי, אז יאללה, תעזור לי. אמרתי לו לא, והתחלתי להתקדם החוצה. תופס אותי, מוריד לי סתירה, ואומר לי, תעזור לי. Thank God that out of 40 people in there, 11 of us came out of there alive. תפסתי את הבחורה, את בר, ואני אומר לה, איך אני מספר את זה למשפחות שלהם? מה אני אומר להם? כשאני מגיע ומספר את זה להורים שלי, אני אומר להם, אסור לכם לספר כלום. הטלוויזיה צילמו את בן, שהם יודעים שבן על 2 רגליים, ובן נמצא, ובן היה עם לוטן ועם מאי. ואני לא יכול להגיד כלום. דורון חבר שלנו, אבל ברגע שיש 1 למיליארד, סיכוי 1 למיליארד שלוטן כן חי, אז הלכנו לסיכוי הזה עד שקיבלנו את התשובה המחולטת. גדל והתקדש שמי רבה, נעמדי ברק יהודה וימליך מלכותה ויצמח וגנה ויקרב בשכם. ויראונו ויראונו בחיי לכל בית ישראל והגלה בזמן קרב ואמו אמן. פה כאילו הורידו לי יד ואני ממשיכה לחיות בלי יד, ככה אני מרגישה. חלק מנסה, לגמרי, נעלם. אני מרגישה שהשאלה היא לא איך ממשיכים, היא איך מתחילים מחדש.